אצל אבא שלי קראו לי אסתר פסו. וכשניסיתי, קוראים לי אסתר מזרחי. אני מפה בדיוק 10 דקות. נולדתי שם. מזרחי דוד. אהבה ראשונה. אהבה. אז לא היה אהבה כמו... לא נתנו לנו ללכת לבד. היה אח שלי בא איתנו. אסור היה ללכת ביחד. הוא היה בצבא הבריטית, ואני הייתי נערה. חזרנו מקולנוע רקס עם החברות שלי, והוא גר, היה גר על ידינו. אז הוא היה בגדי צבא בריטית. אז נפגשנו, ואני הולכת כל הזמן באותו הדרך. אז ראה אותנו איזה שכן אחד. הלך לאבא שלי להגיד שהבת שלך, אז הייתי בת 17, הולכת עם חייל. וקיבלתי מכות. כן. תמיד הוא היה מביא לי פרחי, את יודעת איך שזה... עכשיו הוא קצת שכח, אבל אני הזכרתי לו.